אנחנו צריכים לסכם קצת את הנאומים שהיו בתקופה האחרונה. דומה שאנחנו יכולים פה לומר, כשחזר נאומים לנו, אנחנו רואים את זה בגדה של פסח, שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלוטינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, מידם של אותם הרבים שרוצים לפגוע בנו. אני לא מדבר כרגע על מה שהיה אצל אובמה, שכמו שהפסוק אומר, היחליף קושי אורו, מה שיש לנו פסוק בירמיהו, היחליף קושי אורו. אני אומר לכם בעבורתיו, אבל שקרה כאן משהו מיוחד, שזה החליף. כיוון שאירים ולכים וסמרים ביד השם, יש כאן גם מהלך טבעי קצת, אנחנו ננסה להבין את זה, נצטרך לזה. לדעתי, מי שינה את הנוסח זה, זה לא הבחירות. אומנם זה בוודאי הצטרף, מה שקיבלו הדמוקרטים מכה ליורק, שהצביעו נגד אובמה, בכוונה, אמרו שהצביעו במעמד הרפובליקני, למרות שלא היה את המפורסם בכלל, רק בגלל פגוע באובמה. בוודאי שזה הדליק אצלו משהו, אבל נדמה לי שכאן אנחנו צריכים להסתכל ולראות מצילנו מי אדם. דבר ראשון, אני רוצה לציין את המצרים. המצרים, לכאורה, בזה שעשו את הפוגרום בשגרירות הישראלית במצרים, הם עשו, ירו לעצמם ברגליים. אמנם זה פוגע בנו גם כן, אבל בסופו של דבר, אולי המחיר ששילמנו הוא משתלם. למה? ראש הממשלה טלפן לאחראים שם על המדינה שהתערבו, הם לא רצו בכלל לענות לו. נאלצו כאן לערב את אובמה אישית שהתערב כאן, וכאן אובמה אמר, מה זה שווים חוזים עם הערבים? גם כן זה היה אחרי הפיגוע באפגניסטן על שם שהמרדין האפגניסטני, הפקיסטני, פקיסטני, המרדין הפקיסטני היה מעורב שם. גם פה המצרים שפוגעים, הטורקים שלא רק מעידים על ישראל, אפשר היה לומר שישראל היא הבעיה. התחילו לאיים על הפקיסטים, כל זה גרם לאמריקאים להתחיל להבין. וזה כדאי לשים לב, זה היה בתאריך בדיוק, התאריך העברי של מגדלי התאומים. יום חמישי היה חגים אל אלול. חגים אל אלול זה התאריך של הפיגוע במגדלי התאומים, היה תאריך העברי. התאריך הלאה זה היה קודם, אבל התאריך העברי היה חגים אל אלול. וזה אני חושב מצטרף כאן לומר לנו שהקדוש ברוך הוא מצילנו מידם מאותם ראשיים שרוצים לפגוע בנו, הם למעשה פוגעים בעצמם. גם כן הנאום של אבו מאזן, למרות שמבחינה על אוזניים של בריאים, אולי זה נאום טוב, כי הוא שיקר כאן וטייף את העובדות וסילף אותן ויצא כאילו על צדיקים פנימיים. אבל עצם הדבר שלא הזכיר שם שמיים, וראש הממשלה שלנו כן הזכיר שם שמיים, בוודאי שזה בשמיים ושזה משמעות עצומה. כי תמיד הפוך היה. הרבים היו מזכירים שמו של הקדוש ברוך הוא והנציגים שלנו רוצו לדבר על אוזניים שהמערב לא הזכירו שם שמיים. טוב, אני זוכר בגלל הגלגל, ראש הממשלה שלנו הזכירו אמנם פעם אחת, אני עדיין לא מרוצה, ואני חושב שיצא להזכיר יותר מזה, לא בגלל שהזכיר שם שמיים, יצא להזכיר שארץ ישראל ניתנה לנו מפי הגבורה, ומי שרוצה לפגוע בזה יענש כמו שהוא כתוב בספר יואל בנושא הזה. מי שחולק את ארץ ישראל, כתוב שם דברים קשים, דיברנו על זה לא פעם, שאנגליה שחילפה את ארץ ישראל, למרות המנדט שהיא קיבלה לכל השטחים ובישובים, גם עובר ירדן המזרחי, והיא הפסידה את כל המחשבות שלהם. ככה אנחנו יכולים לסכם את הנאומים. הנאום של אובמה נגרם לדעתי בגלל ההתנהגות של האסלאם, ההתנהגות האסלאמית הוכיחה שאין פניהם לשלום בכלל, אלא רק לכיבושים והשתלטויות. כמו שבאירופה גם כן אנחנו רואים את זה, הם לא מתארים בתוך הציבור האירופאי ועוזרים.
משה פלאג'י, שהוא דווקא אוהד את עם ישראל, נותן שהמצוות בני נוח זה פתרון עולמי, שם באמת המוסלמים פחות יוצרים בעיה לאיטליה. אבל ככה, במקומות אחרים, האסלאם הקיצוני הופך להיות מטרד וסיכון לעולם, וזה בסופו של דבר לטובת עולם. גם ההכרזות שלהם, מה שהכריזו הפלסטינאים, שהם לא רוצים יותר את התיווך האמריקאי, לא רוצים להכיר במדינה יהודית, ולא ירשו בשום אופן היהודים להימצא יותר בשטחה, כל אלה מראים כי אין פניהם לשלום בכלל, ואני חושב שזה בסופו של דבר מטה את הכף לטובת עם ישראל, במיוחד בגלל שכאן הזכירו שם שמיים, וגם כן הסיבות הטבעיות, מתגלגלות על פי ההנהגה של הקדוש ברוך הוא לטובתנו. ואולי אפשר להזכיר גם את הגשם שירד אתמול. גשם שירד אתמול, אמנם לא לפני הזמן, אבל אנחנו משלמים לכל טיפת מים. הגמרא במסכת תענית אומרת, אין הגשמים יורדים אלא אם כן נתכלו חטאים של ישראל. הגמרא פורשת את פסוק על ארץ ישראל, שהגשם בארץ ישראל יורד, זה כשהקדוש ברוך הוא מוחל חטאים של עם ישראל. אני חושב שיכול להיות שגם זה מצטרף לנקודה הזאת, שראש הממשלה גם מזכיר, אדמו"ר הזכיר שם בנאום שלו את הרבי מחב"ד, חסידים סמכו בוודאי, אחרים אולי לא כל כך שמגנים בחב"ד, אבל זה לא משנה לי כרגע העניין הזה הפנימי ביתנו, אלא מעניין אותי שהוא לא מתבייש להזכיר אדמו"ר וגם את השם שמיים, זה דבר גדול מאוד, זה מתקרב למטרה, אם כי המטרה עדיין רחוקה, להזכיר פשוט מאוד שרבינו שלנו נתן לנו את ארץ ישראל ומי שיפגע בזה ייגענש מאוד. אבל עצם הדבר בסך הכל אנחנו יכולים לסכם, כי אם דיברו על צונאמי שיהיה חלילה בספטמבר, בסך הכל ירד גשם ברכה.